את מכינה את השבת ומתפללת, אני יכול להסתכל על זה שעות, ואיך את שרה לעצמך ומתביישת. בא לי להיות האיש הזה שמנגן לך. תראי, הפכנו להיות יותר דומים, וגם אם לא תרגשי תמיד אתן לך את כל החיים. בואי אליי כמו הרוח לגלים, את יפה שאין מילים לדבר. בואי אליי כמו השקט ללילות, את בכל התפילות שבלב. וכל השנים שעברנו, כמה בדרך אספנו, תראי, הפכנו להיות גדולים. היו מלחמות וניצחנו, כמה רחוק שהגענו, הפכנו להיות שלמים. את מבינה אותי הרבה יותר ממני, ורק איתך אני מכיר גם את עצמי. כשתחזרי כל יום תראי אותי בפתח, אהובתי, אני אומר תודה עלייך, על רגעים פשוטים שאין להם מחיר. וגם כשאת איתי אני חושב עלייך את כל החיים. בואי אליי כמו רוח לגלים, את יפה שאין מילים לדבר. בואי אליי כמו השקט ללילות, בכל התפילות שבלב. וכל השנים שעברנו, כמה בדרך אספנו, תראי, הפכנו להיות גדולים. היו מלחמות וניצחנו, כמה רחוק שהגענו, הפכנו להיות שלמים. לכל השנים שעברנו, כמה בדרך אספנו, תראי, הפכנו להיות גדולים. היו מלחמות וניצחנו, כמה רחוק שהגענו, הפכנו להיות שלמים. יום הולדת 40, מי היה מאמין? איך הזמן טס. בחשבון פשוט אנחנו חוגגים אחד לשנייה כבר 25 ימי הולדת ביחד. אני מאחל לנו לחגוג, לשמוח ולאהוב כל החיים. שיהיה לך המון המון מזל טוב, אשתי היקרה והאהובה, בבריאות טובה, באושר גדול, בשמחה ובאהבה, לצד הילדים הנפלאים שלנו, לצד המשפחות האוהבות והתומכות שלנו, לצד החברים האהובים שלנו. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לך על מי שאת. את ראיה למופת, את אימא לתפארת, את דואגת לכולם, אנחנו אוהבים אותך. נבצר מאיתנו לטוס לאמסטרדם, לחגוג לך יום הולדת 40 כמו שתכננו. בגלל המצב והמלחמה אנחנו נשארים בארץ. נחגוג לך כמו שצריך, שאלוהים ישמור אותך, ישמור על הילדים שלנו, ישמור על החיילים שלנו, שיחזרו בשלום. אני אוהב אותך, תודה על הכל. לאמא היקרה שלי, אני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד. בריאות, אושר עד 120, פרנסה, הצלחה. אם יש לך לב זהב, ידי זהב, אני לא יכולה לבקש משהו. אמא, מזל טוב, 120, בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה. אני אוהב אותך מכל הלב, את האמא הכי טובה בעולם, את עוזרת לנו גם כשקשה,
ואני פשוט מתה עלייך, לא יכולתי לבקש אמא כמוך. את האמא הכי טובה בעולם, לא הייתי גם מחליף אמא כמוך, אוהב אותך אילי. לאמא היקרה שלי, מזל טוב עד 120, בריאות, אושר, שמחה, הצלחה בכל מעשה ידי הזהב שלך. כל מה שאת נוגעת בה את הופכת לטוב. את לא באמסטרדם אמנם, אבל את כאן איתנו, אוהבים אותך. מזל טוב אמא, אוהבים אותך! עד 120, בריאות, אושר, נחת, וכל שתבקשי לו יהי. את פשוט ילדה נהדרת, תומכת, עוזרת, תמשיכי להיות כמו שאת. דנה, מזל טוב. תמשיכי לעזור לנו ולתמוך בנו, ואת ילדה טובה. ביי. דנה, כלתי היקרה, מאחל לך מזל טוב עגול, המשך חיים מהנים ומאושרים. זכיתי באהבה ללא גבולות, בהצלחה בכל יקירתי, ממני עבדי. דונלה, מזל טוב ליום ההולדת. כן ירבו שנים יפות, בבריאות טובה, בהצלחה, עם 4 נסיכים שלך. ממשיכי להיות כמו שאת, ואל תשתני. אוהבת אותך מאוד. מזל טוב! לדנה היקרה המון מזל טוב, בריאות, אושר, נחת והמון אהבה. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. אני, ליאם ויערית שבעבודה. תגיד לה מזל טוב לדנה המתוקה. מזל טוב לדנה המתוקה. מזל טוב דנה עד 120. אחותי הקטנה, מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה טובה. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך. דודה דנה נפלאה, מזל טוב עד 120. מאחל לך להמשיך להפסיד במכות והרבה בריאות ואושר. מזל טוב. המון מזל טוב לדנה ועד 120. אנחנו מאחלים לך הרבה אושר והצלחה ופרנסה טובה לרגל יום הולדתך 40. מזל טוב. מזל טוב דנה גיסתי, עד 120, המון אושר, בריאות, נחת, שפע, פרנסה טובה, נחת מהתוצרים שלך, נחת מאחי, חיים טובים ומאושרים. אני אוהבת אותך. דנה, מזל טוב לך. אני אוהבת אותך הרבה. אני אביא לך הרבה מתנות, שאני אביא לך בלולים יפות. מזל טוב לדנה! מזל טוב! יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדודה דנה. מזל טוב, אנחנו אוהבות אותך, את הדודה הכי טובה. מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, אהבה. אשתי תמשיכי להיות אחות כזאת טובה ושתגדלי את הילדים בנחת. מזל טוב אחותי, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שכל הטוב שאת עושה יחזור אלייך כפליים. ולסיום אנחנו רוצות לשיר לך שיר. 3, 4 דנה, מזל טוב לך, אל תשכחי שאוהבים אותך. מזל טוב עד 120, חיים מאושרים. דנה, המהממת שלי, יום הולדת שמח מלכה. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שפע של בריאות, הצלחה, פרנסה. את אישה מהממת, אימא מדהימה ואחיינית. אין מילים. אוהבת, הכי בעולם, יום הולדת שמח יפה שלי. דנדו, בדודה יקרה שלי, אני מניחה שלא ככה תכננת לחגוג את יום הולדת 40, אבל לא נורא, עוד יהיה זמן לחגיגות. אני מאחלת לך יום הולדת שמח ומאושר, הרבה בריאות ושמחה ודברים טובים, ועד 120 כמובן, ולא שוכחת לך את הימים שהיית באה לשבת לפרדס ועפה מכל מיני ג'יפים. אוהבת אותך, נשיקות. דנה יקרה, מזל טוב, עד 120, בריאות ואושר. גיל 40 זה לא גיל קטן, זה מאוד גדול כבר. אוי, חפרו הימים וחפרו הלילות. כמה זיכרונות, כמה עברנו.
שיהיה לך המון נחת מהילדים, מהמשפחה ומהבעל. אוהבים באמת, מכל הלב. עמית וחגית והילדים. דנה יקירתי, המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, מאחלים לך שיהיה לך רק שפע של הצלחות, פרנסה, וכמובן נחת מהילדים, אושר עם דרור, והמון המון מזל טוב עד 120. דנה יקרה, שמעתי שהיום את בת 40, רוצה לאחל לך מזל טוב ענקי בשמי ובשם נועם, שיהיה לך שפע, הצלחה, נחת מהילדים בעיקר, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, כי באמת מגיע לך ואת אישה מדהימה. וזהו, אוהבים אותך, שרק תצליחי ותצמחי תמיד, ואוהבים ושומרים עליכם מרחוק. דנה, מזל טוב עד 120, המון בריאות, אושר, שמחה, אהבה, ושתצליחי בכל מה שתעשי. אור, מזל טוב עד 120. המון אושר, בריאות, הצלחה, נחת מהמשפחה המדהימה. אוהבים המון המון. אוהבים המון. שיקה. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדנה. כן, דנה, אנחנו מאחלים לך המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי בריאה, ותמיד תהיי סביב אנשים שאוהבים אותך, שתמיד תצליחי ותעלי גבוה, ובאמת הכי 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 חשוב זה הבריאות. מזל טוב לדנה, אני אוהבת אותך הרבה, שתחי עד גיל 120 שנה, והנהל. מזל טוב! דילן, אתה רוצה להגיד משהו לדנה? תעשה לה נשיקה. דנה היא האחות שלא מאותה, אוהבת אותך, חולה עלייך, משוגעת, מטורפת. מאחלת לך המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, נחת מהנסיכים והנסיך הגדול שלנו, דרור. זהו, הגעת לגיל שאפשר להתחיל, אז יאללה בלגן. אוהבת אותך ומעבירה מפה לקרנפנו. שוב פעם, אחרי ששמענו את הברכה החצי מעודדת של מורן, דנה לשלנו, כמה אנחנו אוהבים אותך. הגעת לגיל מצוות. תזכרי ש40 זה לא הסוף, זה כמעט קרוב, אבל נשאר עוד כמה שנים לחיות וליהנות. אז יש לנו עוד הרבה טיולים, הרבה מסיבות, הרבה מנגלים, טבחות, שמחה, דיצה, מאחל לך בריאות, אושר, עד 120, יש לנו עוד 40 ועוד 40 ועוד 40 ועוד 40 לחגוג, ובעזרת השם שנה הבאה נאכל צ'ורוס ביחד באמסטרדם. אמן, אוהבים אותך. דנה ליקרה והאהובה שלנו, אני שמחה לברך אותך לגיל 40. אני זוכרת, הכרתי אותך ילדה יפה, תמירה, גבוהה, בגיל 15 בערך, הגעת עם דרור לוותיקים, כמה הרבה דברים עברת מאז. והנה, הקמת משפחה למופת, עם 3 ילדים מדהימים, את אימא למופת, רעיה למופת, קלה למופת, אשת חיל, גם בעבודה, חרוצה, מצטיינת. אין מילים. כל מה שאת נוגעת בו, זהב. עשית בחירות נכונות בחיים. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים טובות עם דרור ועם המשפחה, ורק טוב, יש לך לב זהב, רוחב לב, את פשוט מדהימה, כיף איתך. לי גם רוצה לברך אותך. דנה שלנו, מזל טוב ליום הולדתך, גיל 40, וואו. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אושר, בריאות, נחת מהמשפחה המושלמת שלך. תישארי כמו שאת, כי ככה אנחנו אוהבים אותך. אוהבת לי. דנוש אהובה שלנו, יום הולדת שמח. 40. 40, המון בריאות, נחת מילדים, נחת מדרור. אמן. תמשיכו להיות זוג מהממים, אמן. שתצליחי, שלך שמחת חיים. שפע. אמן, אמן, אמן. אין על הלב שלך. אין עליכם בעולם, את מהממת ומיוחדת. בריאות, הצלחה. נחת מהילדים, נחת מדרור, שהוא נותן לך הרבה נחת. אמן, אמן. וכמובן, בלי קיבוצים. אוהב אתכם. מהממת, אין עלייך בעולם. לעוד הרבה שנים. אמן. דנה האהובה והיקרה שלנו,
הגעת לגיל 40. וואו, 4 עשורים. תחילת העשור החמישי לחייך. מאחלים לך פה מכל משפחת יצחקי, אני הנציגה. הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה שמחה, הרבה נחת מהסובבים שלך. המשך זוגיות נפלאה כמו שיש לך עם דרור האהוב והיקר שלנו. אוהבים אותך מאוד, מוקירים לך תמיד תודה על האירוח, על הבית חם, שתמיד כיף להתארח אצלכם, ותמיד אתם מארחים אותנו כל כך יפה. אוהבים אותך כמו שאת, המשיכי להיות כזאת אהובה, ושיהיה לך יום הולדת שמח. לדנדוש המהממת שלנו, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, פרנסה טובה, נחת מהבעל המקסים שלך ומהילדים המתוקים שלך, וכל מה שתבקשי לו יהי. אוהבת אותך המון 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 המון. דנה, המהממת שלנו, המון מזל טוב, בריאות, אושר, נחת מהילדים, נחת מבעלך דרור, פרנסה טובה, כל מה שתבקשי לו יהי. אוהבים אותך המון המון המון. אמן, אמן, תזכי לו עוד הרבה שנים טובות, מאושרות, ביחד עם דרור והילדים. אמן. דנה יקרה, מזל טוב, יום הולדת שמח. בריאות, אושר, פרנסה טובה, שתמיד תהיי מאושרת ותמשיכי להיות כמו שאת. אוהבים אותך. עדיין לא מאוחר, תביאו לנו גם תינוקת. יאללה. מזל טוב לדנה. מזל טוב. אושר ואושר, בריאות. והצלחה. נחת מהילדים. והכי חשוב, הגשמת חלומות. תהי בריאה 120. אמן. אני ודנה אוהבים עם ננה. ממשפחת סופר. אני ודנה. דנוש, הרבה מזל טוב ליום הולדת. עד 120. הרבה בריאות, נחת מהנסיכים שלך, מדרור המקסים. פרנסה בשפע, שמחה. אוהבים אתכם מאוד, אוהבים אותך דנוש, נשיקות. ביי דנוש, אוהבים אותך המון. דנה, מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, נחת מהנסיכים, ובעזרת השם קלות טובות, חובה. וכמו בכל שנה, אני אקדיש לך שיר שאת די מכירה. דנה, מזל טוב לך, אל תשכחי שאוהבים אותך. תמשיכי אותי. מזל טוב. הנה, התפרסמתי, לבשתי משקפיים. עכשיו תבינו שאני הכוכב הפורץ של המדינה שלכם. עכשיו לדנה, ברכה והצלחה, מיני כוכב הפורץ, נתי לוי לב, עם א' ועין, אושר ואושר, והרבה כוח.